שלום צופים יקרים, ועכשיו אנחנו בפרק הראשון של סדרת המיינקראפט שלנו. קוראים לערוץ שלנו קוקי גיימרס. כן, זו הפעם הראשונה שלי ביוטיוב. כן. כן, חבר שלי אדם נמצא פה. הוא רוצה גם לשחק, אבל פשוט אין לו מנוי שהוא יכול לשחק איתו. כן, זו בעיה. יש עוד חבר שלנו שקוראים לו כפיר. הוא גם נמצא בשרת, אבל הוא לא מדבר כי אין לו מיקרופון. כן. טוב, אני מקווה שתהנו מסרטון הקוקי סלאפ הזה. קוקי סלאפ זה בעצם משחק שאתה צריך להכות כמה שיותר יריבים החוצה עם עוגיות. משחק מתאים לפתיחת הערוץ. כן. טוב, אז יופי דידו. לא. בואי קיילונס. קיילונסי. מוד. בוא, אני רק רוצה להרוג אותך. איפה אתה? שלי. אני אוהב את הדיימונד בלוק. ברגע שאתה מכה בדיימונד בלוק, אתה משיג שאתה הורג מישהו במכה. אוקיי. זה מעצבן. טוב, מה לעשות? לכי הקוקיז. קוקיז זה טעים. לא רוצה. די כבר. תעזוב אותי אדם. הסקין של כפיר זה משהו שחור ענק. די. כפיר אגב זה עוד אחד שנמצא איתנו. דברים שאנחנו לא מעניינים, זה פרק ראשון שלנו כן. אדם צודק. מי זה פה? פה כמאסטר לא מים. שם. דאפלקי. תמות סמיילי. יש יותר דברים לא. להרוג עם עוגיות. יש עוגות, סוכר. כל הדברים הלא בריאים לגוף במיינקראפט. כן, שמביאים לכם כוחות מיוחדים. הסוכר מביא לכם בריאות. הוא לא. כמו קפאין. הוא לא. הסוכר זה שאתה הורג במכה אחת. סוכר זה שאתה הורג במכה אחת. אדם האידיוט. המפה הזאת מוזרה מאוד. תמות! הורי! אתה יודע, המפה הזאת, יש לה חשיבה, כי לפעמים כאילו, יש שם מישהו כן, אני ראיתי. איפה הוא? תביא אליי. יש פה דיימונד? איזה דיימונד? זה לא בעדת ונום, או שזה כן? לא. לא, זה ג'ארנט ונום. ג'ארנט ונום. קוקולידה, זה טעים. קוקולידה, כולכם. לי. טוב, בעת מסתר שזה קצת משעמם, אבל מה לעשות, פרק ראשון. לכל דבר יש פרקים משעמם. בסורווייבל יהיה מעניין. כן. אנחנו הולכים לעשות סורווייבל, ואולי נראה קצת משהו בקריאייטיב שנקרא טוקי. זה שרת רדסטון? כן, שרת רדסטון, שכל אחד עושה סוג של... גם מדריכונים, אבל גם סוג של דברים מצחיקים אחד נגד השני. וזה הכל ברוח טובה. הכל ברוח טובה. רוח טובה. מספיק עם קוקי. פשוט אל תגלה. תמות ג'אר ונום. כפיר מוסר 6 קיט. 6 זה. מה זאת אומרת? 6 האקר. כן, האקר. כל עוד לא מסתבך איתי, לא אכפת לי. כפיר הוא כמו הפופי בריין. אני חי. אני שאל אותו תמיד. כפיר, איך קוראים לו? אתם יודעים אבל מה הכי כיף? אוקיי, החיה שאני הכי אוהב זה חתול. מיהו. אוקיי, אנפנום, סקיידוס, מיינקראפט. כולם טובים. הם משמינים משינימה, זה כיף, אבל לא
יודע, אני לא... אפילו אם היו מציעים לי לעבוד במשינימה, אני לא הייתי הכי רוצה. כי זה הופך את זה יותר תמות כפיר, תמות! לא כפיר, יא האקר! יש, הרגתי אותך! יש! מי אתם מדברים? נדב. אוקיי, סליחה, פשוט היה לנו תקלה טכנית. תקלה טכנית, כמו שאדם אומר. אני מקשיב. כן, ואני מקשיב לאדם, כולם אני שונאים אעבור אותו. אי שם בשרת מיינקראפט יש אדם אידיוט. איפה כפיר? כן, אני רוצה להרוג את כפיר. כפיר זה המטרה העיקרית שלי. תמות! יש לו באטר ארמור! תהרגו אותו! לא! תמות! יש דרך להישאר חי במפה הזאת. הרגתי את נוסם. תמות! יש לו עוגה. גם עוגה הורגת במכה. במפות כאלה, תעשו F5 בשביל להסתכל על הגב. היי, מי זה? וואי! קוראים לי קוקי ליטה. אגב, הסקין שלי הוא סוג של אנדרמן, אבל זה לא יצא לי הכי טוב. הם רבים בתוך המים. כן. תמות! וואי, אפשר לשרוף פוקימון. אני לא רוצה. כן. סליחה, אני פשוט קצת לחוץ, אני לא רוצה שנעבור את מכסת הזמן. אגב, מכסת הזמן זה? 15 דקות נראה לי. בדקתי. אוקיי. טוב, נו, אז תהיה איתנו לא, אני לדבר. הולכת להיכנס למיינזי. אחר כך להיכנס גם. טוב, אני נכנס אז גם למיינזי. לא הולכת ככה. נו, הקוקי שלי לא פועלת. כן. אוקיי, אז ועכשיו אנחנו נמשיך עוברים שרת, לשרת שנקרא מיינזי. היית צריך לעצור, ואז כשהיינו נכנסים למי רגע. אכפת? זה זה למה שמצא? שזה בפינה. כפיר? זה כפיר שזה בפינה. כפיר תיכנס לאחד בער. לא. לא, זהו, זה לא עובד. אוי. זהו, איפה כפיר? זה התחיל כבר. חבל. טו טו טו. לא, אני מי שלא יודע איך אני עושה את זה, אני עושה את זה עם שני המקשים של העכבר ביחד. זה יוצר גם הגנה וגם התקפה. דבר שכולם סגורים. יש לו? יש רק. אגב, זה... אוי, באתי. הספאו. הרבה. אוקיי. כפיר, למה אתה פה? כן, זהו כפיר. כפיר הוא טמבל. והטקסטורה שלנו משתמש בה... נקראת From the Ashes, היא למפה אחת, adventure map שיכול להיות שאולי נצלם בעתיד, אבל זה פשוט אני משתמש בטקסטר פאק הזאת כי היא יפה לפי דעתי. כן. איפה כפירון הזה? הנה כפירון. הנה, מה קורה כפירון? הוא נראה בדיוק אותו הדבר כמוני, רק שהוא מכוער. ואין לו את הזוהר שלי. לא שמתי לב לזה. אני אוהב באטר. באטר, באטר. כולם אוהבים באטר. כל אחד באטר. באטר. אני לקחת את מסקיידוס מיינקראפט. הוא קורא משהו שנקרא גולד, שאין לי מושג מה זה. באטר. אני לא יודע מי האנשים שקוראים לזה גולד. לי. יאללה, להתחיל. 20 ומשהו שניות זה מתחיל. צריך לספר. אוקיי. הקיט שלי זה שאני חוזר אחר כך לחיים, עוד פעם עם לב אחד, אחרי שהורגים אותי, וממש... ובלי שריון כמעט. אני חוזר די הרוס. זה נותן לי סיכוי קטן לחיות עוד פעם. תעשה F5 בשביל לדעת איפה כפיר. F3, סליחה. הנה אתה. פה, לידך. לידך, מאחוריך. מה קורה? למדרגות הגלואוסטון. לא, הולכים לשם אנשים.
אוקיי. אני מקווה ששומעים אותי, יכול להיות שהמיקרופון טיפה רחוק, אני אקרב קצת. מפרך לטפס על הרים היום. אנחנו מטפסי הרים. אוקיי, עוד 5 דקות הסרטון נגמר. לא משהו גדול. למרות שב-13 אני אגמור את הסרטון. כן. תעשו לנו לייק אם אהבתם את הסרטון. כן. ואם לא... אם לא, תגידו לנו למה. מה לא אהבתם? בשביל שנוכל לעשות... ומה תרצו שנעשה על הסרטונים שלנו. כן. אתם יכולים לתת לנו הצעות. אנחנו אולי משהו. הפתעות. כן, אני הולך לשם. הלו, יש כבר נטושים. טוב, צודק. אבל אני עדיין הולך לשם. אתה יודע למה? כי אני שונא זומבי. אני רחוק כבר. היי, סתם טוב. אנשים פחות מבינים. כן. טוב, אז... אם יש לך מוצאות, אז זה הדבר הכי טוב. אולי גרנד. אם אתה מוצא ג'יינט, אתה מת. זה היה בטוח. כי הג'יינט, אתם לא רוצים לפגוש אותו, כי אם תפגשו אותו, ישר, תרוצו, בסדר? זה העצה של גם אנשים במיינדי. הנה, רואים? זה כותב לי, you catch your second win. זה מחיה אותי מחדש עם לב אחד עם איטיות לכמה זמן, אבל עדיין זה נותן לי סיכוי לחיות. זה הדבר הכי חשוב. עדיין, אתה מקבל עוד מים אחד. אני יכול להתרפא. במים זה יש משהו מיוחד, שיש גם מד צמאה ומד רעד. כן, המעצימה שלכם זה בעצם האקספיריאנס. אתם רואים את הספרות שיורדות, אם זה מגיע לאפס, בוא נגיד אני מת מצמא. אבל לכן יש את אלה. אתה שותה אותם, זה מחזיר לך. המקום היחיד שיש למלא זה באמצע. כן, באמצע יש באר שהמים שלה לא רעילים. האמת היא אין מים בכלל בכל שאר המפה, אבל נזרום ממה שאתה אומר. יש ים כזה. באמת? לא, זה מים זה אחר. טוב, קוראים לי אשקצ'ה מהעיר פלט. כנס לעיר הזאת. אני אלך לה. לא, יש שם. טוב, קוראים לי... תדע כמה זה. טוב, אני אסיים עכשיו את הצילום. ביי, peace out.